שחרר אותו! שחרר אותו, נביא לך! זור! זור! נקודת המוצא של המשפט הבינלאומי המוניטרי הוא שכיבוש הוא עניין זמני. 41 שנים אינם מצב זמני. פלסטינים נולדו, בגרו, ועוד מעט יזדקנו תחת הכיבוש הישראלי. נהוג לדבר על הצדקות של מלחמה כעל הצדקות למה יצאו למלחמה, זאת אומרת, הצדקת היציאה למלחמה עצמה, או הצדקת אופן הלחימה, הצדקת הדברים שקרו בזמן המלחמה. לא נהוג לדבר על ההצדקה של אחרי המלחמה, של מה שקרה כתוצאה מהמלחמה. ואצלנו המלחמה, מלחמת ששת הימים, הובילה למעלה מ-41 שנות כיבוש. צהל שולט בגדה המערבית, שליטה של שלטון כיבוש, בכוח. ומה שזה אומר זה שלמפקדים הצבאיים בגדה המערבית יש כוח אבסולוטי כמעט. כלומר, הם המחוקק, הם השופט והם הכוח המבצע. הצבא הכובש קובע, אם יצאו ללימודים בחול, אם ילמדו בעיר אחרת. הכיבוש הישראלי קובע, אם יכולים להגיע לאדמתם, לאבד אותה. כל הסמכויות השלטוניות נמצאות אצל בן אדם אחד. הוא מפקד כוחות צהל בגדה המערבית או אלוף פיקוד מרכז. אני בא אומר. הוא זה שרשאי לעשות הרבה מאוד דברים תוך הפרה ברוטלית וסיסטמטית ומסיבית של זכויות אדם. לאסור על אנשים לצאת מהשטח הכבוש, לאסור על אנשים להיכנס לשטח הכבוש, לעשות סגרים וכתרים ולהרוס בתים ולגרש. כל הדברים האלה הם דברים שנמצאים בסמכותו של אדם אחד. המושג של החירות ומושג השוויון, בעיקר שוויון בפני החוק, נובע מקיום של מנגנון משמעותי בלב האזרחים ובממשל לריסון השימוש בכוח. לכן, מדינה כמו מדינת ישראל, שמגלה רשלנות ואפילו מדיניות של אי ריסון בשימוש בכוח, כלפי מפגינים, כלפי ציבור כבוש, מדינה כזאת, בעצם סוטה מדרכה של הדמוקרטיה כערך וכתפיסת עולם. ישראל מבצעת הפרות יומיומיות שם למשפט הבינלאומי ההומניטרי בשטחים הכבושים. הפגיעות הקשות בפלסטינים מתבטאות בהקמת גדר ההפרדה בלב השטח הכבוש. אי אפשר להסתכל על גדר ההפרדה לבדה. גדר ההפרדה היא חלק ממכלול של מכשירים שהשלטון הישראלי משתמש בהם כדי להגביל את התנועה ואת ההתארגנות וכל דבר בעצם בחיי הפלסטינים. לצד גדר ההפרדה עומדת רשת של כבישי אפרטהייד, למעלה מ-300 קילומטרים של כבישים שאסורים לכניסת פלסטינים. אם הייתי יהודי, הייתי נוסע פה. עכשיו, בגלל אני ערבי, אני נוסע פה. על הכביש הזה, אתה רואה את הכביש, פה סגור. הביטוי הזה, כביש שהכניסה אליו מותרת ליהודים בלבד, הוא אמור לזעזע אותנו. הוא אמור להזכיר לנו משטרים אפלים. היום למשל בגדה המערבית יש מעל 500 מחסומים בגדה. אם מישהו רוצה להבין מה המשמעות של 500 מחסומים, שנתאר לעצמנו 20 מחסומים בלבד בתל אביב. איך החיים בתל אביב? הלו, אני בתל אביב פה, בדיוק על המזל שלי, איך שחוסמים כאן איזה כביש, אני יודע מה? هذا كله سلام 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 كله للسلام كله للسلام ليش تعملوا مشاكل ليش مسكرين الطرق ليش انتم مسكرين الطرق هاي عبرات اخلوسيه مع الشطح של المدينه كובشت لتوخ الشطح الكבוش ומעשה אסור. אחת ההפרות הקשות ביותר של החוק הבינלאומי בנושא הטיפול בשטחים כבושים הם ההתנחלויות.
יש איסור מוחלט, חד משמעי, על התנחלות או ההתיישבות בשטחים כבושים. נאמר בגמרא שגזל גוי חילול השם גדול ביותר, ויש פה מקרים של שימוש בטענת הביטחון כדי לגזול אדמות מאנשים, וכאשר זה נעשה בטענת מוסר היהודי, אנחנו רואים בזה דבר שפוגע במה שאנחנו מבינים מוסר היהודי בסיסי. אני מתקשה יותר ויותר להציג את ישראל כמדינה דמוקרטית, משום שהזמניות של הכיבוש נמצאת יותר ויותר בסימן שאלה ככל שהזמן מתארך. האם אפשר לנהל חיים של עם הפלסטיני תחת הקונספציה הזו של דיני כיבוש, שכל הזכויות שלהם הם לא לפגוע באוכלוסייה האזרחית מעל הנדרש? היום הכיבוש הישראלי מחייב שאלה אחרת. מחייב שאלה מהן הזכויות של אוכלוסייה שנמצאת תחת כיבוש ארוך. חוות הדעת המייעצת של בית הדין לצדק בהאג בעניין חומת ההפרדה נתנה תשובה. ואמרה שלמעשה מה שצריך לחול על הפלסטינים בגדה המערבית ורצועת עזה בירושלים המזרחית, הן גם האמנות הבינלאומיות בדבר זכות האדם. ההבדל בין אמנות הבינלאומיות בדבר זכויות האדם לבין דיני הכיבוש. אמנות הבינלאומיות רובם אושרו על ידי האום והמדינות בעולם בשנת 1966, והן מתייחסות לכלל הזכויות. הן כמו חוקת על בינלאומית, זכויות כלכליות, חברתיות, תרבותיות, זכויות של איסור אפליה, זכויות של נשים ומגוון רחב של הזכויות. בחוות הדעת המייעצת של בית הדין בהאג אומרת שהזכויות האלה הן חוקת על, שהפלסטינים צריכים ליהנות מהזכויות האלה. אפילו אני מתקשה להודות בפה מלא שזה מצב של קבע, מפני שקשה לי מאוד לוותר מבחינה פנימית על איזושהי תקווה. יש משהו בשימור הזה של התקווה שאני אומרת, זה ייגמר מתישהו. זה יבוא לזה סוף.